birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Ami. Happy birthday to you. My God bless you. My God bless you. Happy birthday, dear Almo. Happy birthday to you. Ima is the winner! Ima is the winner! Ima is the winner! יופי. הלאה. 29. English. 29. 29. I have 29. You have 29? No, put it. No, put 29. Yes. שרה היקרה והאהובה שלנו, אנו מאחלים לך קודם כל, חשוב לי מאוד, בריאות, בריאות ובריאות. לך ולבת שלך ולכל המשפחה. ושתזכי רק לשמחות, וניפגש, ונוכל לחגוג ביחד ימי הולדת ועוד שמחות אחרות. מזל טוב. מזל טוב. זאת הראל אם לא ראו. אני מאחל לך אריכות ימים, בריאות שלמה, לך ולכל בני משפחתך. אמן. שיהיה לכם כל המאוויים ובעיקר בריאות. אמן. אמן. ראובן השכן. ואיך העיניים שלך? וואו. את אוהבת? אני נראית, אבל מאיפה בא הצבע הזה? זה אפקט. כאלה חושבים שזאתי... זאת את. אני יודעת שזה אני. אני רוצה לראות גם אותי ככה עם עיניים כחולות. איך פתאום את עושה אותי? וואי, איזה יפה אני, אמא. הורסת. אמא, תפתחי את העיניים. תסתכלי. לא, אני מסתכלת. תפתחי את העיניים. שמה, תפתחי את העיניים במסך. על זה תסתכלי, לא עליי. למה?
תסתכלי את העיניים שלך כחולות. כן, אני יודעת, כבר ראיתי. מה קורה, אמא? הוא אמר שהוא מפחיד, מה זה? אביטל. מה זה היצור הזה? איזה יצור? מה את רוצה? מה קורה? בואי תגידי שלום. מה עכשיו? מה זה שם? מי זה? אביטל, אתה תשעה מדי. נעשה שוב את סבתא. באמת מי זה? מי זה? תגידי לו שלום, הוא לידך. לא, אבל אני לא אוהבת אותו. למה? תגידי לו שלום. מה זה זה? לא, זה עם קרחת. זה לא יכול להיות זה. בואי נשחק משחק, הוא סבבה והכל. אז הוא סבבה והכל, אבל הוא ביסקסואל. היא לא יודעת מה זה ביסקסואל. אז אל ת... צריכה להגיד לי אם היית יוצאת איתו או לא. עם מי? עם זה שאני אומרת לך. הוא סבבה והכל, אבל הוא רואה סרטים מצוירים. אני לא רואה. לא, אני מקריאה לך. אה, היית יוצאת עם מישהו שרואה סרטים מצוירים? לא. לא? למה? הוא מפגר. אוקיי, הוא סבבה והכל, אבל הוא קנאי. עוד יותר גרוע. למה? קנאי, את יודעת מה זה גבר קנאי? בעל קנאי. שלא נדע. נקסט. הוא סבבה והכל, אבל הוא שונא חתולים. מה הקשר? זה לא חשוב. זה לא חשוב. זה חתולים, אבל גבר זה לא. אוקיי, הוא סבבה והכל, אבל הוא לא יודע לבשל. זה לא נורא. לא נורא. זה לא נורא. סבא שלך לא יודע לבשל, אז מה, נכון. הוא לא היה טוב? הוא סבבה והכל, אבל הוא אגואיסט. אגואיסט, מי צריך אותו? נכון. רק אבל סבתא. הוא סבבה והכל, אבל הוא חנון. שיחנן. שחנן. אני צריכה חנון. זה טוב, לא, סתם אני אומרת, לא עליי. לא עלייך, זה עלייך. עליי אני אלך עכשיו ולחפש חנון. חפשי בטיקטוק. רגע, מחפש משהו. הוא סבבה והכל, אבל הוא מבוגר. אז מה מעניין אותי? אני לא מחפשת עכשיו. נעשה עוד אחד אחרון. אני לא רוצה לחשוב על זה אפילו. אוקיי. זה מעביר מצמרמורת. מה? לא, היא צוחקת, אמא, היא צוחקת. כן, אבל אני בפנים עוד לא יכולה לשמוע. בסדר, לא משנה, לעשות את זה לא, סתם. אני מתכוונת הוא סבבה והכל, אבל הוא גבוה. גבוה זה בסדר. אוקיי. פרטי. תודה סבתא ששיתפת אותנו. סבתא, סבתא תשאירי איתי. דרך המלך, זה דרכי היחידה. בויה! בויה. בויה! ילדה רעה של טיק טוק, בואי לבויה. מה? תשאירי איתי. כמו צועני מסתובב לי בעולם, והעולם כולו ביתי. זה מוזר. רק את נשארתי לי שיר. איזה שיר? אתה חייב למות עליי. אתה חייב למות לחיות. בא לי לעשות את זה גם. סבתא, תפתחי עיניים, למה אתם עיניים עצומות? אני לא מבינה מצוות, כן. למה, יש לו השכלה פיננסית? מה, ככה? תפתחי אותם. הוא אני לא סוגרת, הוא עשה עסקאות עם הצבא, עסקאות עם למה אני ככה באמת? לא, אתם עיניים סגורות. תפתחי. הוא צריך לביטחוני או לחינוך? אני צריכה לפתוח אותה. סתם זה פילטר, סבתא זה פילטר. זה כמו להוריד את המשכורת שלי היום לא העיניים ככה. קלפנה, open your eyes. מה הוא מחפש? open your eyes. אני ראיתי את זה רק במקרה, לא... כן. אנשים עושים פלטות. אבל זה פעם, לא היה פלטות. לא, זה מעביר ממנו. אבל לא היה פלטות. סבתא זה כולה שיניים. אבל אני לא אוהבת את זה. לא נורמלי. למה אנחנו נורמלים?
תראה מטורפים. Look the people, כלבנה. Look what they are doing. יואו, תחשבי שבביאריה עשו דבר כזה. הוא לא עושה, זה השיניים שלו. זה השיניים, אבל הוא מוסיף. איך הוא יכול להוסיף? לא, הוא פשוט נולד שפן, והופך להיות בן אדם, אז אני פה פלסטיק. סבתא, אבל הוא שר טוב, לא? הוא שר, אבל לי לראות את השיניים שלו. רק השיניים, זה מה שמפריע לך? כן. נו, גם השערות. נכון, הוא גם הומו, זה מפריע לך גם? כן, כן. הוא מת מאיידס, מסכן. מה יותר מפריע לך, השיניים או זה שהוא הומו? זה שהוא הומו. באמת? כל הכבוד. אין. אני לא יודעת, בזמן האחרון יש כל כך הרבה שזה כבר לא מרגש. פעם היה מי שכזה... קרא לנו את הים, צרנו בתוכו, וסיפק צרכנו במדבר 40 שנה, והכילנו את המן, נתן לנו את התורה, והכניסנו לארץ ישראל, ובנה לנו את בית הבחירה לכפר על כל עוונותינו. שבחדר הזה יהיו כמעט כפול אנשים. אמן. וביניהם גם נשים. לא בטוח. כן ירבו הצאצאים. לחיים.
שבחדר הזה יהיו כמעט כפול אנשים. אמן. וביניהם גם נשים. לא בטוח. כן ירבו הצאצאים. לחיים. סבא תראה. סבתא תוכל לשיר גם. ויקרא בקול זועם, סבתא תשאיר איתו. מצלצל, מאוחר בלב, מנוחתי מפריע. תחת אדון, אל תיבהל, מיד לך נודיע. לא אפתח, אוי גנבים, למשטרה נודיע. תחת אדון, אל תיבהל, המשטרה הגיעה. מה לעשות, כאשר שומעים צדוק, אל הדלת ניגשתי, ובשקט לרשתי. צריך לצלצל פעמיים, צריך לצלצל קצת, ואז נפתחות שיקשרו ירירה שולחנות הפוכים. זה לא יפה. מה הוא אמר אחרי? נגיד לו כבוד המנצח ונצלם בווידאו. למה לא אומרים כל כבוד המנצח! מקום שני, אבל גם איתי ניצחתי. נכון, כל הכבוד, אלמוג. תודה. חשוב. כל הכבוד! סבא ניצח! רגע, עוד פעם. 43. יש לי. 43. כיף לך שיש לי. לי אין כלום. זה עוזר לי אבל כל כך. אין. אז אתה יכול לקחת את הכדור. לא, קודם לא שמתי דעת עוד פעם. 63 13. היה טוב. 18. יש. 3 18, 18. יש לך 18? קחי. יש לי 17, יש לי 19. סבא, יש לך משהו? לצערי הרב, למה? יש לו הרבה, מה אתם רוצים? אבל 18 אבל לא במקומות הנכונים. לא. 74. יש לך? 74. אין. עכשיו התחלנו. תביא. טוב, תמשיכי סבתא, תמשיכי. או, מסכן, לא יצא. יאללה, סבתוס, יאללה, שיצא לך מה זה. אז תחתכי לי. 75 יש. לא, 74. 13. 13. לא, אל תקבלו כלום. נפסת. לא נורא, הכי אחד. אחד באיזה שני תעשי כזה. טוב ששנינו צריכים. נכון. כן. 67 יש לי. 37? איזה מספר? 67 יש לה. 67 יש לך אתם סבוס. רוצים גם את השני? 67. כן, תגידי גם את השני. 62.
מחר יום הולדת וואו. מחר יום הולדת, מחר יום הולדת, מחר יום הולדת. תודה רלי. מה? מה אתה רוצה למסור ליגאל? מה אני רוצה תגיד, מה? מה רצית שאני אמסור ליגאל? למסור ליגאל הרבה סבלנות ולאט לאט לבנות חיים משותפים שאין להם שום שונה מעכשיו. מהמצב. ושאנחנו נזכה לחיים המשותפים האלה ביחד גם. אמן. הוא אמר לי, תכתבי מה שאני אגיד לך. אוקיי. טוב, אז לאלמוג החכמה והיפה. שפע ברכות ואיחולים מכל הלב של סבא וסבתא. הצלחה בחיים, בלימודים והעבודה, והתמלאו כל משאלותייך, אוהבים אותך מכל הלב, סבא וסבתא אוהבים. דיגי דיגי דיגי. דיגי דיגי. ואנחנו מקשיבים. אני מסרטון ובן בן ישוע. מברך את אורן. נכדתי אורין טפר. מי ייתן וימלאו כל משאלות ליבך. אני מברך אותך בבריאות שלמה, פרנסה טובה, זוגיות נפלאה וחיים באושר. אמן. כל טוב. נכון. יראובן. אמן, סבתא תורך. כל הכבוד סבוש. אני כבר כתבתי לה את הברכה. אבל תזרחי שתי מילים, אני מצלמת. תקריא את זה. אבל כבר קראנו. להוריד היקרה. אני כותבת, כבר קראנו את זה, סבתא, את רוצה לברך או לא? אני רוצה שהם ישמעו. מה אתה מברך? תברך, אני מצלמת. תברך את אורין. תוריד את המסכה, אבל. סבא, בעיניי, תגידי שבת שלום. שבת שלום חמודה. ביום שישי אני בישלתי הכל, הכנתי, ואז אני ראיתי שהגיע הזמן. הלכנו לבית חולים, אמרתי תקנה פרחים. זה לא יודע לקנות עד היום פרחים. לא שמענו על זה 50 פעם. ותדעו לכם שפרחים להביא לאישה זה אחד הדברים. בכלל לא רומזת. אבל אתה ראיתי שהבאת הרבה, אז זה כבר... כן, יובל יודע ויגאל יודע, הכל טוב. יאללה, אפשר להתקדם לברכה שלי. ואז איזה פרחים היו? גלדיולות. ממי ברכה. אנחנו לא עוסקים עכשיו ואז בחיים סבא שם את זה שכאלה. בצינור בבית חולים בחור. לא, חיים שכאלה. לא משנה, בואו, אנחנו עוד שנייה צריכים לצאת למסעדה. בואו נתחיל. במטרה. טוב, בקיצור, ילדתי את הבת שלי הבכורה, והיה לנו ויכוח קצת על השם, אבל לא הייתה לי ברירה, כי אני הייתי אישה נשמעת וממושמעת, וזה קראו על שם אימא שלו, זיכרונה לברכה. אבל לה זה התאים השם. כי היא אהובה. נכון? בגלל זה היום אני אוהבת לקרוא לה אהובי. נו, מה את מברכת אותה? עזבי שם לא. אני רוצה לברך אותה, מה שאני רוצה לברך את עצמי, שנזכה ביחד בכל החתונות. אמן, כן יהי רצון. זה המערכה, תברכי אותי אני רוצה לזכות. קודם כל היא גם מברכת את עצמה. כבר כולם היא אמרו את מברכת את הכל. עצמה. גם סבא בירך את עצמו. אני רוצה לזכות. אוקיי. אמן, בעזרת את לא השם. תרצי שאמא שלך תהיה בחתונה? בסדר, מה מה? קשה? אני הייתי בחתונה. אבל הזכרתי 3 בנות. חתונה שלך הייתי. בלי 3 לחץ. בנות, מה זה? אבל בלי לחץ. בלי לחץ. בלי לחץ. אני לא מלחיצה, אבל זה מה שחשוב. בלי לחץ. כן. לא, אתם נתתם לנו את הרמז הראשון. גם הרמז? טוב. זה הרמז? לחיים. זה לא היה רמז, זה הייתה מה הברכה? זו הייתה טוב. התחלה. לחיים. הרמז. דרך אגב, רציתי רק להגיד שאני הולכת לשנות את שם המשפחה שלי, כי הבנות שלי כבר גדולות. אני מברך את אהובי טפר ואת בנותיה, את כל המשפחה, בשנים שמחות, בשנים טובות, במילוי משאלות ובבריאות שלמה. אמן. אני מברך
את אורין שתתרפא מהאצבע. ואני מברך את כל אחד מאיתנו שיש לו איזשהו פצע קטן שיתרפא מהר. כל הכבוד, זהו, זה ברכה. כן. זו הייתה הכוונה שלי. מה? זו הייתה כוונה לעצמו, כאילו. סבתא תורך. אני אגיד לכם את האמת, כשהבת שלי נולדה, זה היה ביום שישי, אני אספר את הרגע... אמא, תקציר, אבל אנחנו צריכים... לא, רגע. תקשיבו, הוא רק מתקשר, מישהו חייב לענות לו. זה שם בדוק. אהובי טפר, במילוי כל משאלותיה ובבריאות שלמה. אמן, כן יהי רצון. אמא, את רוצה לברך אותי? הנאה וביחסים טובים. כן. ויגאל, אוקיי. האושר שלי הוא גדול מאוד. תודה, סבא. הוא ישמח לשמוע. שלום חיים שלי. היי, סבא. לא נתתם ולנו, לא מגיע. סבתא, אתם לא יורדים, רק הוא יורד. תחייכו, אני מצלמת אתכם. סבא לחייך. וואו, איזה חיוך. סבא, מה אתה חושב על הציפורניים? אתה אוהב את הציפורניים? רגע, הנה אני. נכון, הנה סבא, אבל מה אתה חושב על הציפורניים שלי? תסתכל על הציפורניים שלנו. מה אתה חושב? אתה אוהב? יפה מאוד. אתה אוהב את מה שאני עושה? כן. יפה. תודה, סבוש. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אמן. קצת מהברכה, על ידי זה שאני לוקח קצת מהבריאות שלה, על ידי זה שהיא מציעה אותי, על ידי זה שהיא לוקחת אותי לכל מיני מקומות. לכן תבורך בכל מעשה הזה.
וזה מאוד נעים ונחמד. אני רוצה לאחל לכם שיפתרו כל הבעיות הקשות, אמן. שיהיו בעיות קלות, שאפשר יהיה לפצוח בחצי רגל ולעבור אותה. אמן. אני מאחל לכם הרבה שמחות, ושאני אזכה לראות את השמחות שלכם. אמן. אני עומד לקרות. גיא, תודה. תודה חמוד שלנו. שתהיה בריא. תודה מתוק. ושתמיד תעשה תמונות יפות. איזה חיים שלי אתה. איזה יפה זה. ביי, חברים. ביי, סבא, איזה חי... אלוהי ישראל, אנא שמור על ביטחונם, חייהם, וכל טוב שיהיה להם בנסיעה שהם נוסעים עכשיו לארצות הברית. אלוהים שמור את רפי וילדיו מכל צרה, מכל פגע ומכל דבר. אנא אלוהים, שמור לי על אורין אלמוג והראל, שיגיעו בשלום למחוז חפצם. שמור לי על ביטחונם, שמור לי על אהובי, שמור לי על רחל, שמור לי על כל המשפחה, שלא יחסר אף אחד בברכות. שמור לי על ביטחונם, חייהם ונסיעת בטוחה. אמן. אמן. לא החסרתי אף אחד. נכון. שלא יהיה לה שום נגע, ושתהיה חזקה בכדי לתפקד באופן כללי. ואני מאחל לה בריאות שלמה. וזה הכי חשוב. ומה הכי חשוב שאני הכי רוצה? חשוב שנחיה ונזכה לראות את השמחות שמתקרבות. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Lian. Happy birthday to you. אלמוג היקרה ויגאל האהובים, אני שמחה שנפגשתם ואתם שמחים. עם הקוקו והסרפה, עם הטוריה והסבריה, למה לא רואים אותם? לאן היא הלכה בעצם? בית מלון. לא יודעת אם בית מלון. כן, לבית מלון. בית מלון? כן. מי זה? עם חברים? לא יודעת, נו, סבתא, לא יודעת. לא. תגידי לה משהו. הוא מחזיק את הצעצוע בפה. תגידי לה משהו, סבתא. אמא, בווידאו. לא ראיתי אותה. תגידי לה משהו, אני מצלמת. אהובית, אנחנו בשלב האחרון של האוכל, אבל יש לך גם מנה, אל תדאגי. עכשיו אני אוכלת פלפל. יפה. סבא רוצה רק סלט. לנכדתי הראשונה והיפה והחכמה, שנה טובה, יום הולדת שמחה. את כשמך כן את אור ורינה, והאור נתת לנו לכל המשפחה, והרינה שמחה גדולה. אני מאחלת לך שכל החיים שלך תהיי מלאת אור ושמחה, שתצליחי כמו שאת עכשיו, ושתמשיכי לאהוב את בעלך והוא יאהב אותך, ונזכה אנחנו, אבא ואני, סבא שלך ואני, סבתא,
שנזכה לראות את המין, את הנכד, את הבן שלך, את הנכד שלך, ואני וסבא נזכה להיות בחגיגת היום הולדת, הלידה. בקיצור אוריני, מזל טוב חמודה שלנו. מזל טוב, מזל טוב. Happy birthday, יפה שלי. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, אוריני. Happy birthday to you. לעשות את בואך, ט"ו בשבט הגיע, חג לאילנות, אבא, ט"ו בשבט הגיע, חג לאילנות. איך קוראים לשיר הזה? תגידי שוב. מה? תדברי. רפי ואביטל, יש לכם מתחרה. זאתי שעושה קצף לתפארת מדינת ישראל. זאת אני. תוציא לחם מן הארץ. אמן. מה, למה התחלתי לדחוף כל הזמן? זאת אני. דיגי דיגי. דיגי דיגי. אין סיפור, לפטיטה מריונטו, אין סיפור, לפטיטה מריונטו. Tape, tape, le petite mains, tournez, tournez les jolis moulins. Le petit mire, הוא שכח זה כבר. מה, בית שני? זה שרתי לבן של, לנכד של... למה זה? אין ללב, יש גם תלמוד. אבא, בוא נעשה את מעולם לא ידעתי, מעולם לא שידעתי מה פירוש של המילה חשוד. בדירת רחבת ידיים תחת גג של שמת את המילים? זה המעצם. ופתאום מצלצלים. איך אורין עפה עלייך? נגעתי מזה. הנה קפצתי, את הדבר שאלתי, ויקרא בקול זועם, מצלצל, לא, זה מפריע. פתח אדון, אל תפריע. מיד לך נודיע, לא אפתח אוי גנבים, למשטרה הודיע, פתח אדון, אל תיבהל, המשטרה הגיעה. אוי מה לעשות, כאשר שומעים כזאת, אל הדלת ניגשתי, ובשקט אמרתי, צריך לצלצל פעמיים, צריך לחכות רגע קט, ואז נפתחות הדלתיים, ומיד קום תרין הסולדט. 1, 2, 3, 4. זהו, זה נגמר. אביטלוש! כמה? לא, אני עושה לה הקלטה. אתם יכולים לדבר. אביטלי, מאחר ואנחנו דיברנו כבר שלשום, אמרתי לך מזל טוב עד 120, אנחנו רוצים יחד עם ראובן לדבר. הנה, עכשיו. גם סבא פה. תדבר, נו. תגיד מזל טוב, סבא. שלום לאביטל. ראובן לא אמר לך, אז אנחנו... הנה, סבא, אתה יכול לדבר. אני מאחל לך מזל טוב, ושכל מאווייך יתגשמו. אמן. אנחנו מאושרים בחיים שלכם ומאחלים לכם ביחד, מדברים ביחד. טוב, תדבר דבר, אתה. סבא.
שכל נסיעות שתיסעו, תיסעו בשלום ותחזרו בשלום. דש חם לרפי. עד 120. ולילדים החמודים, ולליאת שמגיע לו פרס על תואר שלו. לרון דרישת שלום חמה והצלחה, ולגיא הצלחה ודרישת שלום. כל טוב לכם. אנחנו עושים לחיים עד 120 לכל המשפחה שלכם, שאתם ברוך השם משפחה יפה, מוצלחת, וכולם מצליחים, ועד 120 שיהיה לך הרבה נחת ובריאות עם הילדים שלך. יש לך משפחה. תודה נזבח לתכין מבח מצער נבח אז אגמור בשיר מזמור חנוכת המזבח אז אגמור בשיר מזמור לכל המשפחה שלנו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהי, הנה נדלק, נו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אמן. מעוז צור ישועתי. אלמוג תעזרי לה. לך נאה לשבח. סבתא לשיר. תיקון בית ושם טוב. הנרות הללו שאנו מדליקים, הנרות הללו שאנו מדליקים. בהצלחה אלמוג. על הניסים. לא, זה לא השמש. זה השמש. זה לא השמש, זה הגבוה. זה הגבוה. לא, זה לא. זה אותו גובה. זה לא אותו גובה. טוב, נזרום איתך. זה כן, אבל לא משנה. כן, I'm afraid. כלפה נלחצת לעזרת אלמוג. שעשי... יצא מהפרסמות. כן, מיד נשוב. נלקח פה ביס. טעים? חייב לצלם את זה, זה היה חובה. כל החתנים שלך פה. יפה שלי, תאכלי. כל החתנים שלך. תנו לו רגע לאכול. רגע, תומר בכלל עוד לא סגור, בוא אל תחתני אותו. תומר עוד משתעשע ברעיון. יש לו בחינות, זה לא ככה. אנחנו לא מכניסים כל אחד. תומר עוד משתעשע ברעיון, חכו רגע. מה קפץ למים? הוא כבר לקח לו 10 שנים. אמר אולי זה עדיין טוב נכנס? רק אחרי 10 שנים, אמרנו לו, אתה יודע מה, בסדר. אני בגלל שהכנסתי מבוגר הסיפור הזה התקצר ל5. לא, אתה יחד מי יוכל. 10 שנים איפה הייתי מגיע? ההנחות של גיל הזהב.
זאת בסרטון. סבתא של... העיקר אני קניתי את היד בשבילי ואני... סבתא של מי? של של אורית, של האדם. היא הורגת אותי. היא הורגת אותי. מה, את מותק? אני מלא שיער, את צודקת. זה מייפיל ישבה עליי. היום במשך המקלט שעתיים, ועכשיו עוד שעה. איכסה. מה אני אעשה? מלוכלכת, נכון? אני נראית כמו, לא יודעת מה זה עוזר. ואת נקייה? כן? את כן, בטח שכן. את נקייה והיא מלוכלכת. את מה יופי? תראי איך מייפיל ישבת עליה ברגלות. מה, היא מתוקנת? מתוקנת, מתוקנת. איזה כיף. שלום, מלאכי השלום, מלאכי העליון, מי מלך, מלאכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. איך השיר הזה של עוזי חיטמן? אדון עולם. אין לך אינסטגרם? יש לי אינסטגרם, אבל אני לא נכנסת בעלייתי יותר מדי. אז איך תכירי? שידור. שידור. בטח. בדיוק. הכי טוב. בסדר. והכי מצליח. חיים שלי המנומס. המנומס. לא, היא שואלת אותך אם את רוצה, תקחי. אסור להגיד לא. מותר. מה, אחד? כן, מספיק. אוש! איזה אני חמודה. עושה כושר. זה פרצוף. יאללה, ביי. ביי, שבת שלום. אני כבר הולכת להתעלם. ממה? ממה את הולכת? ליאת. הנה. שלום. תודה. גם את היית בחופש? לא חופש. הנה את, נכון. מי זאת את? כן. וזאת? מי זאת? אני? כן. נכון. מי הכי יפה בעולם? הנה אנחנו. נכון, הנה אנחנו. נכון. ישר פתחתי, הנה אני. מותק. תביאי, נכון? להיות מתחת. מתחת.
אני אוהבת אותך. אוהבת אותי גם? את אוהבת אותי? ברור שאת אוהבת אותי, נכון? בטח, איזה שאלה. חיים שלי. חיים שלי. אז את היפה שלי, נכון? ואני מטפלת בך, בטח. נכון? אני דואגת לך? מי דואגת לך הכי בעולם? מי? היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לליעד. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לליעד. חג לא שמח וזר לא פורח, אך היום יום הולדת לליעד. חג לא שמח וזר לא פורח, היום יום הולדת. בוא נעשה לחיים. לחיים, תעשי לחיים לליעד. לחיים. לחיים. הנה, אנחנו שותים לחיים עם אינשור. וואי וואי וואי, שהיא לא תשתכר. אינשור לחיים. מזל טוב חמוד שלנו. מזל טוב, הכל נשפע. ושם תודה נזרבה אך מתחין בזמן. כן?
וואו, איזה יופי. את אוהבת? את אוהבת את זה? סבתא, תוכל לדבר. את אוהבת את הלק? כן, נחמד. נחמד? זה עדין יפה. נכון, כי את עדינה. עכשיו תראו, העובדה אומנות שלי. וואו! איזה מטורף. זה OD. מפה, יאללה. וואו. רציתי, אבל זה לא ככה. נכון, זה יפה? אבל זה קטן. כל הכבוד. לא, יש תלונות, אפשר... סבתא. Happy birthday to you. צ'ה צ'ה צ'ה. Happy birthday to you. צ'ה צ'ה צ'ה. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. מזל טוב תומר. המשפחה בהפרעה. אבא שלי. כן? כן. הם היו גדולי מופע. הוא גם אחוז כמו סבא. נכון? מה? הנה סבא עם הגברת. אמא שלי הייתה עם משקפיים שהיא הייתה כמו עיוור. הנה רבקה. נכון. זה הילדים. את התגובה של הכפתור. אתה אדום? תגיד משהו? זה נורא אוהבת. למה? אז בואי נשים את האדום. כלבה נעים המון. כן. זה יפה, זה מחזיק טוב. בסדר. לא נוח כל כך, אבל בסדר. כן? כן, בלילה זה כואב פה, כי על כל ה... פה זה קשה. כן, זה גבס. זה בסיס. אני עושה זה מדגדג. זה מדגדג את אורן. לא, היא נגעה לי באצבעות, יש לי קצת אצבעות. לא, זה גבס וזה לא. פה יש גבס. זה גבס רק בלמטה, ופה זה תחבושת. הנה, תראי. את רואה? זה גבס. אני איך לעשות... אני יכולה לעשות... הנה. וזה לא. שוכלל. מסכנה שלי. זה משהו. משהו. כן, כן, זה כואב. לא נורא. לא, אל תגידי לו, ברוך השם שאת בסדר, אבל זה דבר קשה. אבל לא נורא.
היא יודעת שאני ככה אבל. למה אתה מעצבן את סבתא שלי? סבתא, הוא מעצבן אותך? כן. המחשבה הזאתי. טיפש! סטאסה. מדליקה, זורקת. מה הוא אומר, סבתא? מה הוא שהוא אומר? מדהים, מה הוא אומר? יגאל, שתדע לך, בראש. הסיכויים שהילדים שלי משקטים. כי מבינים רק באלימות. בניגוד לילדים מלוד האלה שלך. נראה כל מפה. איך אני רואה אותה, הילד שלה מקלל אותה בערבית, ברוסית, בהסבר. רגע, בוא נלך הצידה. סבתא תברכי. סבתא! ראשית כל, אומרים, הראש הוא הכי חשוב לבן אדם. נכון. מי שזה אמיתי או לא מתאים, אבל הראש עם העיניים היפות ועם הפה המחייב ומשלם, זה מתאים להגיד לכם על אורני הקטנה שלי. אראל. היא הקטנה שלי. והיא תמיד תישאר הקטנה. נכון. רק שלך. כי היא גם צוחקת תמיד. נכון. היא ילדה משהו וטובה, ואני ממשיכה שתמשיכי בדרך הזאת, מה שאת רגילה, הדברים הטובים, ושהכל יתעלמו, כל משאלותייך. כן. אמן. אמן. עכשיו גם שבח קטן. איפה הקסם? כל העם ישראל, אמא, אז לא הבנתי, הייתה לך הפתעה או לא? לא רוצה, לא לי, לא לך. לא, למה את בוכה, סבתוש? זה ממשיך לעלות. למה את בוכה? לא רוצה. לא, 66. אתמול עלה ל-7. בגלל האינפלציה שתראו אני... ממי, למה אתה בוכה? לא לבכות, חיים שלי. זה אדיר. ילד טוב. ככל שיותר מחייך זה יותר בוכה. מפריד. את יודעת כמו מה אני נראה פה אבל? כמו קאזם. נכון, האמת שיש פה משהו. ענה קאזם. ענה קאזם. תראי אותו. איך אני אראה אותו? קאזם. אפשר. מאיתנו מצווה
נשכח, לא נשכח. זה טוב, זה מוציא אנרגיות אחרי האוכל. הורדתי 2 גרם. וואו. מי שלא יודע, ירדו לי 2 גרם. את מקודם על השיער של אמא? על הראש שלה שהוא יפה, לא? לא, אמרתי שאם היא אוהבת את זה. אמרת שאם היא אוהבת את זה, זה יפה? כרגע אני לא אוהבת כל כך. אבל אמרת לה קודם. לא, אבל זה לא ככה. זה יכול להיות למעלה, אבל מסביב לא. אז רק הלמעלה? היא יכולה לעשות את זה יותר יפה וזה הכל. אני לא יכולה לעשות. למה ככה עכשיו? ברוך השם, לראות את הבית שלך, לראות את הילדים שלך, את הנכדים שלך, את האורחים שלך, זה ממש עושה לי אושר. מה? שמחה. ואמא קשה לי ככה לשבת, למה אני יושבת חצי באוויר מהפחד שאני לא אחותה. יאללה, פה, פה, פה. לידור ביתי היקרה, אין גאה ממני בעולם. אני בעצמי נשיקה במשאלה, יהיה לנו תיעוד? וואו! יש תיעוד, נכון? סבתא מובילה את המחאה,
אנחנו עושים חצי-חצי, כן. אני מתה. גיא, look at me. אבל למה עשית? רגע. רוני! גם לי יש את זה. לך זה יפה. מה יפה לראות את שפתיים שלו? זה יהיה יפה יותר, תעשי לי גם. לה יש יפה. זה לא אודם, זה שפתיים נקיות. לא, השפתיים שלך יפות. זהו, ראיתי סוף. סבוש, יפה לך. יפה מאוד. רק אלים אני לא מכיר אותם עכשיו עד בת 20. כן, מה זה חנפן? לא, אבל זה אמרתי. מה זה חנפן? דווקא תחייכי בכלל. תחייכי לאלמוג. תחייכי. למה יש תמונה עם סבא? למה לכולם יש תמונה עם סבא ולי לא?